Israel של אדוני אקרא, ידבר ויתעלה, יוצא כל היצורים, ראשון לציון הנה הנה בן ירושלים מבשר אתם כסוס עגור כנצפצף והגקה יונה דלו עיניי למרום אדוני עשיקה לי עורבני כוס ישועות עשה ושם אדוני אנא אדוני את שמירתנו ביטול הקורונה מהעולם בעזרת השם כל אחד יגיד מה מה הלב שלו ושלח ברכה רווחה והצלחה בכל מה זה ידינו כדכתיב יישא ברכה מעת אדוני ושלחה מאלוהי ישעו ומצחן בשכל טוב בעיני אלוהים ואדם וכתיב אי דוד יחוד אחד משכיל ואדוני עמו אין יהיה עמנו תמיד מי שברך לאבותינו, אברהם, יצחק, יעקב, שברך לכל הקהילות הקדושות, התמימות והישרות בכללם, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ונשיהם ובניהם ותלמידיהם וכל שלהם. ואת החתן ואת הכלה. ועל פי שנם כאילו כזה דקה. מה כאדמה יבחדת תמון מזכי התחון, לשמע בקרצרו תיכון, פריקומית שישתזו לי כל צרה ועקתה, אומר אדון דם סעדכם, יחן בעדכם, לא סוכל של מועניכם, אבינים מלחמה ומחפה שלו ורעות, זה נקעל סינת חינם ביניכם, אומר די לסרותיכם, ויזמין לכם את פרנסתכם, ורחול הגל והגוי מהנה מעל צוואריכם, ויום בכם מלכה שכתוב אדמה אינו ותכם וסחף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר יבר לכם ולציון גואל וכן יהי רצון! אמן אומר אמן, סברי מרנה, מרוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עיס ובשמים אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך בין ישראל לעמים בין יום השביעי לששת ימי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול המבדיל בין
קודש לכל חטאותינו, עם חול זרענו וחסנו ירבה כחול, ככוכבים בלילה, לכבוד השם נחיל לרבי אליהו הנביא. לכבוד השם נחיל לרבי אליהו הנביא. יום פנה מצל תומר שומר אתה בוקר וגם בלילה לכבוד לכם את הלב אבי אליהו הנביא לכבוד לכם את הלב אבי אליהו שומר